כבוד היושבת-ראש, זה נכון שבדיון דמוקרטי בכנסת צריך לשמוע כל עמדה, אבל לא חייב לכבד כל עמדה, ויש עמדות שעדיף שלא יאמרו פה, בבית הזה בשנת 2018, והיה ראוי לשמוע אותם או בימי הביניים החשוכים, או בישראל של שנות ה-50. עכשיו, עומד פה שר ומדבר בשם השרה לשוויון חברתי, השרה גילה גמליאל, ואומר, אני מצטט לנשים, תפסיקו עם ההתבחיינות. בהתבחיינות שלכם לא תשיגו דבר. שר בממשלת ישראל. עכשיו תקשיבי, יושב פה פריבילג תל אביבי עם אותן תשובות שנתנו גם למזרחים בשנות ה-50, תפסיקו להתבחיין, עושה את אותו דבר לנשים בישראל 2018, ואת, גברתי יושבת הראש, אני מעריך, אומרת שזה בסך הכל דיון על מעמד האישה. הדיון הזה בייש את הכנסת. אופיר אקוניס, אני מכבד אותך, או מאוד חיבתי עד עכשיו, אני מציע לך לעלות עכשיו לדוכן, להתנצל בשמך ובשם המפלגה שלך על השפלת הנשים פה, על הקטנתם, ועל קריאה לנשים בישראל 2018, גיבורות שמנהלות המדינה הזאת, חבורה של בכייניות. תעלה ותתנצל, בושה וחרפה. תודה רבה לחבר הכנסת חיליק בר, רבותיי.